לא יכולה כבר עם המטבח הזה יותר, אין לי מקום לבשל פה כלום, הכל פה מלא בלגן. די, נמאס לי, אני לא רוצה, אין אוכל היום, גמרנו, אין אוכל היום, אני לא מבשלת כלום. נתתי לו. השמנתי, מה זה? יו, מה קורה פה? יו, ממי, מה זה השמנתי? תראה את השוקיים האלה. מה נסגר? הכל רגע, אני אנסה כך. ממי, נכון שהשמנתי? מה נעשה עם יו, אני לא יכולה לצאת ככה מהבית. מה אמרת? לא, נלך ככה. אחי, מה העניינים? וואלה, וואי, מגניב. דורין, ממי, תגידי, אכפת לכם אני לכם כמה חברים שישחק סנוקר? כן, ממי. תשחק סנוקר ותהנה. שיעור, ממי, אתה כזה גברי היום.